בוקר טוב לכולם, אהלן, מה העניינים? אנחנו שוב כאן, אנחנו הכאפה הדיגיטלית, אני אלון ברק, איתי נמצא חגי גולדובסקי, בוקר טוב, חגי, מה העניינים? בוקר טוב, אלון, מה העניינים? אני בסדר, איך הולך? כל פיקס? איזה מספר אנחנו? 25? 6? פרק 25 של הכאפה הדיגיטלית היום, כן? 25 או 6? לדעתי 25. נראה לי 6. יש מצב, בואו, בואו אחרי זה נעשה את ה... נעשה התערבות אחר כך כרגיל. כאפה דיגיטלית, אנחנו פינת חדשנות יומית, אנחנו מדברים על דיגיטל, מוזיקה, שיווק, סטרימינג, ביזנס, כסף, מוזיקה, לא יודע, אנחנו באמת זורמים פה לכל מיני מקומות שבשביל לתת לכם ערך ותוכן מהעולמות שלנו, 15 עד 20 דקות בגג, בחנוק, משתדלים לשמור על זה ככה, שיהיה לכם קצר וענייני. פודקאסט, הפודקאסט הזה, כל הפרקים האלה, סליחה, לא פודקאסט, כל הפרקים האלה עולים גם לערוץ היוטיוב שלי, אלון ברק מיוזיק, ואתם יכולים לראות אותו פה ב� פודקאסט מיוזיק ביזנס, שיש שם פרקים מטורפים וחדשים, יום רביעי יוצא פרק חדש, מה זה יום רביעי? מחר יוצא פרק חדש, <אחל> ומפורא, לא פחות, אז אתם מוזמנים להיכנס, פודקאסט uh, המנגל של חגי גולדובסקי ויוסי פורקוש, פרק, uh, פודקאסט מטורף, פרק 100, 101, אוטוטו באוויר, כנסו גם לשם, פודקאסטים מומלצים למטה, קיצור הבנתם את העניינים, אתם כבר איתנו, תודה לכם שאתם איתנו כל בוקר, בואנה איזה כיף אחי, אנשים, אחלה אנשים. כיף. <אחל> <אחל> כיף, <אחל> ויאללה, בוא נצלול, חבל על הזמן, אחי. בוא נתחיל, בוא נדבר היום על, על פודקאסטים ועל מוניטיזציה של פודקאסטים. פודקאסטים, דרכים באמת להרוויח כסף מפודקאסטים. זה נושאים שבאמת עולים עכשיו הרבה וצפים. זה אחלה נושא, ובוא נפתח עם זה, אחי. תן לנו איזה סיפתח על העניין הזה. כן. אז קודם כל, חשוב להבין שיש מוניטיזציה בפודקאסטים. חשוב להבין, תכף אנחנו ניתן כמה דוגמאות. הכנו לכם איזושהי רשימה נחמדה. Uh, של הטופ 5 uh, uh, earning podcasters, כאילו הפודקסטרים שעושים הכי הרבה כסף היום ישירות מהפודקאסט שלהם, וכמה הורדות יש להם, ובאיזה תחומי עניין הם מתעסקים, סתם מעניין בשביל להבין. קודם כל חשוב להבין יש בזה כסף. Uh, באמת, אנחנו כזה מפרידים בין ישראל לארצות הברית וישראל לעולם uh, משני אספקטים. אחד, אנחנו קטנים בגודל, זאת אומרת יש פה איקס מסוים של דוברי עברית, ברגע שאני עושה פודקאסט בעברית אני מאוד מוגבל, לעשר, לא יודע, שמונה בארץ. 8 מיליון ועוד איזה 5-6 מיליון נגיד בחו"ל אולי, ועוד כמה אבודים בהודו שטוענים שהם שייכים משבטי ישראל, איזה כמה מיליוני הודים <laughs> מוזרים שלומדים עברית. כן. <laughs> ווואלה, <laughs> קהל, לא חשבתי עליו. <coughs> <coughs> אבל באמת אז זה מה שמגביל אותנו. דבר שני, מה שמגביל אותנו כרגע, זה שאנחנו בהתחלה של העידן הזה בישראל. בקושי מגרדים את ההתחלה של ההתחלה של ה... שיפטינג, שיפטינג הזה שעובר על תעשיית האודיו המסורתית, שאנחנו כל הזמן, אלון ואני צועקים על זה, מדברים על זה כי אצל האחות הגדולה שלנו, אצל הדוד מאמריקה, אצל אנקל סאם, הדבר הזה הוא כבר סטנדרט, זהו, נגמר המשחק, זאת אומרת, אין פה, אנחנו כל הזמן מדברים, נותנים המון דוגמאות, לא צריך להאריך בזה, המשחק כבר רץ, וענקיות התוכנה משקיעות בזה, כל העולם מסתכל על זה, הטאלנטים הכי גדולים בעולם מכל תחום נכנסים לזה. Uh, זה קיים, אז מרוויחים מזה כסף. Uh, אם אנחנו נחלק את העוגה לאיך מרוויחים כסף מפודקאסטים, אז אנחנו נדבר, אלון, נראה לי, על, uh, כאילו, על ארה״ב, מה שקורה כרגע, נכון? זאת אומרת, כן, לגמרי. כאילו, מה פה. קורה, פה. כי בכל מקרה מה שקורה שם קורה פה בקטן ויגדל פה. Uh, אז באמת הדבר הראשון זה פרסומות, הפרסומות הקלאסיות. היתרון הגדול פרסומות לפודקאסטים, בפודקאסטים, והיום יש משרדי פרסום. דיברנו בינינו גם על אדיו בארץ, שבעצם נכון. משרד מאוד מאוד מיוחד, אדיו של דרור גנות, המנכ״ל של החברה הזאת, שהיא גם משווקת את ספוטיפיי בישראל, והם גם משווקים, הם, הם באפר בעצם, הם סוג של באפר בין מפרסמים לפודקסטרים, שזה מאוד מעניין. בעולם יש, יש כאילו באפרים כאלה, מידלמנים כאלה, שמתווכים פרסומות לפודקסטים, לפי תחום העניין. ולמה זה מעניין מפרסמים? כי בז'אנר, בפורמט הזה, לא ז'אנר, בפורמט של פודקאסטים, יש פילוח למפרסמים שאין אותו בשום מדיום אחר שהוא מסורתי. כאילו, אתה יודע, ברדיו אין לך באמת איך למדוד מהקהל שלך, ואם יש לך איזה סוג של מדד מוזר וכלשהו, הוא ודאי לא מדויק, ודאי שהוא לא יורד לרזולוציות של איזה מגדר, אתה יודע, איזה תחומי עניין, כאילו, אין את הטרגטינג הזה בקיצור, ובפודקאסטים יש לנו את זה. הטרגטינג בפודקאסטינג בכלל הוא מטורף כי גם כל, כל, ה, כל הדאטה נשאב גם הרי מתחומי העניין של, מי ש, מי של הצרכנים, אתה יכול לדעת באיזה שעות הם מקשיבים, אתה יכול לדעת באיזה גילאים הם, ממש באיזה שעות, באיזה, כשהם נוסעים, כשהם בעבודה. נכון, נכון. גם, בכל מקום, באיזה מקום הם בארץ, אתה יכול להתאים להם פרסומות. משהו מאוד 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 ספציפי, כן, אפשר להיכנס שם לדיטייל. אז זהו, זה הפרסונליזציה, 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 לייק זאת זאת לא. היא, היא משהו שמאוד חשוב למפרסמים בעידן המודרני, ובגלל זה הם יודעים שלפודקאסט יש קהל מסוים, אז יש לך פודקאסט מסוים, אתה יכול להציע למפרסמים, אוקיי, לא יודע, לדוגמה, המנגל שלי, כן, זה פודקאסט שהמאזינים שלו, המפרסמים שיכולים לדעת שהם יזמים, ביזנס אונרס, בעלי עסקים, הם מנהלי שיווק, מאוד מוגדר. ואז אני יכול להתאים להם סרוויסז שהם סומכים אה, על, עליי כטאלנט, במרכאות נקרא לזה לצורך העניין, שאני ממליץ. חשוב להבין שבפודקאסטים הפרסום שהכי עובד הוא שהפודקאסטר, הטאלנט בעצמו, הוא נותן את הפרסומת. שימו לב, ג'ו רוגן, אנחנו תמיד מדברים על הפודקאסט הכי מצליח בעולם, הוא רק דוגמה אחת מיני רבים. שבע דקות, אחי, אני שמעתי פודקאסט לא מזמן, פרק שלו, אני חושב עם קניה ווסט, שבע דקות ראשונות הבן אדם רק מוכר פרסומות עכשיו זה ג'ו רוגן בעצמו בשפה שלו, לא איזה פרסומת של קריין עם ג'ינגל וכאלה, זה לא עובד ככה. נכון, חשוב להבין שבארץ, שוב, באמת, אמרת שהפרסום בפודקאסטים בעצם מסתמך על מספר מאזינים גבוה, בארץ כרגע אין הרבה פודקאסטים שיש להם הרבה מאוד מאזינים, נכון, זאת אומרת, הרבה נכון. מאוד uh, target audience מה שנקרא, אז uh, לכן עדיין השוק, uh, מה שנקרא, איך אנחנו תמיד אומרים, זה מדבר שצומח, וגם חשוב להבין באמת בצורות. אם זה מעניין את הקהל שלנו, באמת איך אפשר תכלס, מה, איך אפשר תכלס להרוויח בעצם, איך הבעלים של הפודקאסטים, או האלה שעושים את הפודקאסט, איך הם יכולים בעצם להרוויח, איזה צורות הם יכולים בעצם להרוויח, אז יש כמה, כמה פורמטים כאלה שבאמת מקובלים כן. יותר בשוק, ואחד בעצם מהפורמטים הזה זה לעשות חסות. בפודקאסטים מובילים מה שנקרא, זה כמו, ש, כמו שאמרת בהתחלה, ג'ו רוגן, שבע דקות ההתחלה, אז בעצם זה פינה, פינה, פינה תוכן שמוגשת בתחילת התוכנית, כמו שהמון פודקאסטים הברית עושים, גם לא פודקאסטים גדולים. שם גדול זה סטנדרט, מה... אנחנו שומעים את זה בארצות הברית כל הזמן, נכון. סטנדרט לגמרי, אבל מה ששונה מהפרסומות שלהם, כאילו שאתה שומע בפודקאסטים בהתחלה, שהן מאוד מאוד רפיטטיביות מפרק לפרק, השיווק הוא לא כזה in your face ושיווק לא מגעיל. קרסיבי, כזה, נכון. שיווק, זה לא אגרסיב זה הקריין אומר את זה בקול שלו רוב הפעמים, או שזה עם הקלטה. עם הסטייל שלו גם, חשוב להגיד. זה עם הצחוקים שלו והווייב שלו של הפודקאסט עצמו. הוא מעביר בכל. את זה, כמו שאמרת, בצורה מאוד נכונה, עוני, בצורה לא דוחף לך את זה בגרון בכוח, אלא מחליק לך את זה כמו וויסקי סינגל מלט. מחליק לך את זה, ואני מוכר, אני מוכר, אני מוכר לציין ש... אני, יש לי רגישות לפרסומות, אתה יודע, אני כן. כאילו, אין לי קבלות לשמוע, ודווקא בפודקאסטים, שאני שומע מן הסתם הרבה באנגלית, דווקא איכשהו אני מצליח לה, לה, להחליק את הפרסומות שהוא עושה, גם אותה לרוב אני לפעמים אז, מעביר, אבל... אז, אז, אז הסיבה נדע. שאתה מוכן, זה סיבה שעשו מחקר מאוד גדול שקשור לשיווק בפודקאסטים, והמחקר הזה הראה, בין היתר, שאנשים מוכנים לבלוע הרבה יותר בקלות, כמו שאמרת, פרסומת שמעביר להם פודקאסטר בתוך פודקאסט, מאשר כל סוג פ זה מרתק, זה ממש מרתק. ואם כבר אני אכניס נתון אחד, רציתי להגיד אותו בסוף, אבל כן רלוונטי כרגע. לפני שנה בארצות הברית, ההכנסות מפרסום בפודקאסטים, אך, סליחה, ההוצאות, הכוונה, טוב, זה אותו דבר בעצם, לא משנה. הכסף שבוזבז על פרסום בפודקאסטים בארצות הברית, advertising, היה 400 מיליון דולר, עכשיו אנחנו סוגרים את השניים כמעט מיליארד דולר. זה עלייה של פי 2, 250 אחוז, שנה הבאה, סופים זה יהיה בין 3 ל-4 מיליארד דולר, כאילו, זה, זה מתחיל להתגלגל והולך להיות נפח מאוד גדול. טירוף, בארץ, שוב, בארץ לא עושים לך פינות, אבל של 7 דקות, כמו בג'ו רוגן. לא לא, לא, לא ש... פינות של 7 דקות, קנות. אבל... זה פינות קטנות של בין 30 עד 60 שניות, שהן יכולות לבוא גם תחילת הפרק, גם באמצע, גם בסוף. כן. יש אה, מקום... עכשיו, אה... יש לך, נגיד, את רן לוי, שיש לו רשת. רשת עושים היסטורי, בעצם הרשת היחידה בישראל, חוץ מהרשת שלי, שדיברנו על שאני ויוסי מקימים עכשיו גם, אפרופו רשת פודקאסטים חדשה, שאנחנו רשת. מבינים עליה בימים אלו. כן, אז אנחנו באמת בונים כרגע פורמט של רשת, בצורה מאוד מעניינת, אבל רן כן. לוי, שבעצם זה רשת הפודקאסטים היחידה בישראל, עושים היסטוריה, יש להם עושים טכנולוגיה, עושים פוליטיקה, 15 תוכניות, הבחור קיים המון שנים, רן בחור מקסים, ובאמת הוא היחיד בישראל שעשה את זה, ואתה תשמע אצל מה שנקרא, אתה מרגיש שלוקחים כל פרסומת רק בשביל הכסף. יכול לשמוע פרסומת, לא... אני שמעתי אמיתי, אצלו באחת ב... ב... התוכניות שמעתי, פתאום פרסומת לקרימטוריום לשריפת גופות, משהו כזה, או איזה בית בית קברות <laughs> נוצרי כזה, <laughs> ופרסומת <laughs> לכרית <laughs> פרסומת פרסומת נגד נחירות, כאילו אתה מרגיש שזה מאוד כאילו, אתה יודע, יאללה, הביאו לי איזה שימי, שימי בוזגלו גחלים, ואנחנו מפרסמים כי צריך, <laughs> אבל <laughs> אני גם מבין <laughs> אותם, צריך מפרסם, אבל, אבל באורגינל... הקהל, הבייס, מתחבר פרסומות שהן רלוונטיות, א', לתוכנית שהוא שומע, ולטאלנט שהוא שומע. אז אתה גם תשים לב, ג'ו רוגן, הוא לא יפרסם בדרך כלל משהו שהוא לא מתחבר אליו באיזשהו לבל הכי בסיסי. זה מעניין מאוד. כן, תשמע, הוא גם יש לו את הפריבילגיה. אבל אני חייב להגיד שדווקא... בסדר, אני חייב להגיד שאני, משום מה, זה הכי לא מתאים, אני מאוד אוהב את השת"פים האלה, אחי, של פרסומים. בתוך תכנים שהם לא באים בצורה אגרסיבית, כאילו, אני מאוד אוהב משום מה גם את, ה, את הקליפים, אחי, שיש עכשיו לכל מיני סטטיק ובנאב, ונועה קירי וזה, אני אוהב שיש שם איזה אלמנט של שיווק, לא יודע מה קרה לי, אחי, מה זה קרה לי? לא, זה אבל זה אני אוהב את זה. זה, אבל זה. אבל לא, כי אני אגיד לא, לך למה. מה... אני, אוהב שיש, אני אוהב שהשיווק הוא בפנים, הוא לא <קישור>, כזה סמור. שוב, היום אבל זה אנחנו זה... בעולם, שוב, יכולים לקלל את זה, לקרוא לזה שזה לא אמנות, ושנועה קירי זה, וכולם צבועים, אבל זה חרטא. התעשיות האלה תמיד עבדו ביחד, בארצות הברית דיברנו על זה אפילו עם יוסי פיין במיוזיק ביזנס, באחד הפרקים הראשונים שיוסי התארח, יוסי, יוסי אמר משהו מדהים, ויוסי פיין, אם אתה איתנו, אנחנו אוהבים אותך, לפעמים הוא, הוא מבזיק לרגע בשידור, בשידור, בשידורי הבוקר, יוסי, אבל הוא באמת שם אמר שם משהו שם. נכון, הוא אמר משהו כך נכון, כי יוסי, אתה יודע, הוא במיוזיק ביזנס כבר כמה עשורים. והוא אמר, תקשיבו, פה מבלבלים את הביצים, בארצות הברית, גם בשנות ה-70 וה-80, השת"פים האלה היו הגיוניים, וגם מייקל ג'קסון יכל לעשות קליפ לפפסיו, אני כבר לא זוכר מה, שהוא כולו ממותג. אתה יודע, בסדר. Uh, אבל עזוב, אנחנו גולשים עכשיו למקום אחר, אני רוצה לחזור לנקודה שלנו. Uh, הנקודה השלישית שיש, הסגמנט השלישי שיש במוניטיזציה עם פודקאסטים, זה בעצם תוכן שיווקי. זה כבר level קצת יותר עמוק, יש הרבה פודקאסטים בישראל שכן עושים את זה, ומה זה אומר? שבעצם אני בונה פרק שהוא בעצם למאזין הוא תוכן נטו, אבל אני מזמין אורח שהוא בעצם משלם לי את הכסף כדי לקבל את החשיפה אצלי. לדוגמה, אני מזמין איזה דוקטור פסיכולוגיה, או איזה, איזה אתה רואה הרבה רופאים כרגע בארץ, יש איזה קטע כזה. אני לא רוצה להגיד תוכניות מסוימות שלא יתבאסו עליי, אני מכיר כאלה המון. שפשוט, אבל אתה יודע, תוכן שיווקי כמו בטלוויזיה, הרי כל התוכניות בוקר שבאו לבהיליום זה בערוץ 2 וזה, הרי זה הכל תוכן שיווקי, שם זה מנהל أو... מגעיל, אתה יודע. أو... אבל أو... בפודקאסטים זה גם מקובל בארצות הברית לעשות תוכן שיווקי, שהוא בעצם, יש פודקאסטים שלמים שזה הפורמט שלהם. אני זה עושה זה... פודקאסט על פסיכולוגיה, זוגיות, כל פרק מערך יורד זוגיות אחר, הוא משלם לי כמה אלפיות, והוא מתארח אצלי לפרק, קיבל את החשיפה. בדיוק, המונח של זה זה כאילו פר בתכלס, פרק מביאים איזה מותק. פרק ממותג, נכון. נכון. תמר, כן, תכלס. נכון. <messizal> כן, נכון. ומסתמכים גם פה, כמובן, פרק ממותג, כמובן, בפודקאסט שיש לו קהל כבר, אחרת <סתיע> הפרק עכשיו אני אגיד לך עוד, עוד כבר, דבר, זה, זה עולה נשמע, <סתיע> הולך להישמע <פלא> <לשמא, פלא> מפגר <פלא> מה שאני אומר, אבל מי שיודע שאני לא מפגר <פלא> <פלא> ידע שזה חכם מאוד. אתה יודע, תעשיית המוזיקה בצרות בארץ, בייחוד אנשים שמתעסקים עם אולפנים, אנשי סאונד, אודיו בכלל, באמת, כאילו, הם בצרות. אתה יודע, במקום להסתכל על תעשיית הפודקאסטים כבואנה, אני יכול להיות פול בוקט חודש קדימה בהקלטות, שבינינו, אחי, זו ההקלטה הכי כיפית בעולם. שתיים, שלוש מיקרופונים, <אח> סאונד איכותי, רקורד, לוודא שהכל עובד, לא הפקות, לא כאב ראש, לא תשנה לי את הפיץ' פה ושים לי ריבר פלייט פה, עזוב אותי, אין <אח> כלום. יש בקטן. יש שהתחילו לעשות את זה. בסדר, בסדר, בסדר. אנחנו מדברים על הרוב בסוף. להקליט פוסטקאסט צריך סאונד טוב, איכותי, פשוט. ואני אומר, יש פה הזדמנות פז דווקא לחבר'ה שיש להם אולפנים, או שאפילו אולפן ביתי, לבנות מותג של אני הבית לפודקאסטים. יש לך בקושי את פודקאסטיקו ועוד איזה שתיים בארץ, שהם כאילו אולפנים שהם דדיקטד לפודקאסטים. עכשיו פתאום בקורונה, אני אגיד לך, ראיתי משהו אבל שהצחיק אותי, למה גם זה יצחיק ראינו הרבה תופעות אינטרנט מוזרות. אז פתאום כל בעלי אולפן הקלטות, מישהו זרק לו, אה, תשמע, אחי, יש פודקאסטים. אז תדעו, תראו אותו מפרסם, אני, אני עכשיו גם עושה פודקאסטים. זה לא עובד ככה. אתה צריך לבנות ברנד כדי שפודקאסטים ידעו ויבואו דווקא אליך. זה כבר לא, אבל יותר. גם כן, כמו בכל תחום, יש גם מלא מאכערים, אחי, ואני רואה מלא אנשים שממליצים, אתה יודע, אני, כל מיני ציונים. אחי, אני, עם... אני ראיתי מישהו שקנה שתי, <אח> אני ראיתי מישהו שקנה ש כן, אז יש מלא, תשמע, והכי מבאס אותי לראות בדברים האלה, באמת בקבוצות, ברחבי הפייס או הרשת או מה... ואתה יודע, כל מיני כאלה שיאמרים להיות באמת מומחים בתחום, אחי, וממליצים לאנשים להתגאה, להתקלב, אחי, וטיפים כאלה מבאסים, אחי, הרי מה קורה, יש מהפכת אודיו, אחי, מהפכת סאונד, הפודקאסטים... מטורפת. עשו פה איזושהי מהפכה, לקחו חבר'ה הייטקיסטים, חבר'ה שיותר מתעסקים באמת בתוכן שהוא קצת אה, פחות, בוא נגיד עכשיו, מ וזה, ואין להם שום שמץ של מושג על, על סאונד על מיקרופוני ומתחילים נכון. להיות שיחות. אתה יודע, אנחנו תמיד 아, מדברים על, על, על אתה כן, מדבר על קבוצת הפודקאסטים בפייסבוק, שיש שם כל מיני על הדאו סיטי וכל מיני שטויות, כן. כן, אבל, שטו. אבל אני מסתכל על זה כזום אאוט, על כל אני התופעה. אני הבנתי, שקורא... אתה רואה את כל היועצים שמגיבים להם, לא על אלה ששואלים, הבנתי אותך. נכון, אז אני עושה זום אאוט תמיד בכל הדברים האלה, ואני רואה באמת, שמע, סך הכל זה מבורך, אתה יודע, אבל זה גם uh, מצחיק לראות את התהליך, שאתה יודע, אני בכלל בתור מישהו שיש לו אולפן ואני מתעסק הרבה בהקלטות, בתור מפיק וזה, אז לראות אנשים שבאים מסקרץ' שמתחילים להתעסק עכשיו באיך אני חותך את התדרים, סתם זה מצחיק אבל יפה. תשמע עוד משהו אחד שמגנים שגם עושים באמת בקטע של... אמרנו דיברנו אנחנו מדברים הרי על מוניטיזציה של פודקאסטים אחד באמת זה זה עוד משהו אחד זה לעשות הפקה של פודקאסט לגמרי פודקאסט שהוא ממותג לעשות איזה זה שישה זה פודקאסט שואו שואו ממותג אתה כבר מדבר כן בדיוק מעין כמו איזה עונה כבר של שישה עשרה פרקים נכון. על תוכן מאוד מאוד ספציפי תחקירים וממש להעלות שם תוכן שממוקד ממש לגמרי. אז זהו. למי שלא מבין על מה אתה מדבר, בארצות הברית זה גם משהו מאוד מקובל, אפילו רשת גימלט הגדולה שנקנתה ב-250 מיליון דולר על ידי ספוטיפיי, רשת מדהימה עם פודקאסטים מדהימים, גימלט, G-I-M-L-E-T. אתה תראה אפילו שהם עושים, אני עד היום לא הבנתי למה, דרך אגב, זו חברה סופר רווחית, שווה המון כסף, ואתה רואה שגם היא עושה פודקאסטים מותגים. עכשיו, הם מחויבים, דרך אגב, מאוד מעניין, מחויבים להגיד שזה מותג, יש פה איזה עניין חוק ואתה רואה שמפרידים מפרידים שלהם את הפודקאסטים של הרשת מהברנדד פודקאסט, אתה רואה למטה, ואתה yeah. רואה שהם עושים לך ל-Mitsubishi, ל בקיצר, מה שמעניין, שחברות מסחריות התחילו להבין שהן צריכות לעשות פודקאסט, לבנות פודקאסט סביב המוצר שלהם, וזה לאו דווקא סביב המוצר. זאת אומרת, Mitsubishi Motors יכולה לעשות לך פודקאסט על אקסטרים ספורט, אתה מבין? כן, אדו, אדו, כמו דגור, דגור, של בן אנחנו תמיד נותנים את בן זה הווייב של הפודקאסטים. זה לא כן. עכשיו, מה, איך אני מוכר מצובישי. זה כאילו להכניס לך פרודקט פלסמנט בפנים בפסיכולוגיה של מצובישי בתוך הפודקאסט. ואפילו לוקחים טאלנטים רציניים מאוד לפעמים בשביל זה. שמע, אנשים מתחילים להבין, כל מותג היום, סופו של יום, אנחנו חופרים על זה את המוח, כל מותג סופו של יום, היום, בתקופה הנוכחית, חייב פודקאסט. לשם הכל הולך. חד משמעית. שוב, הפודקאסט גם הרבה, גם הקהל של חלקו הגדול הוא גם מוזיקאים ויש ממש בודדים שהתחילו לעשות את זה גם בשוק המוזיקה. אפשר, אפשר לקדם את עצמך, את כל התכנים שלך, כמובן בדלת האחורית ולא דווקא בצורה ישירה, ואני תמיד אומר את זה כשאני מדבר עם אנשים על שיווק וזה, היום זה לא עובד יותר ככה, קחו, תעקבו, תקשיבו ותעשו אז היום אתה יכול להביא את כל עולם התוכן שלך, כמו שאתה תמיד אומר, כמו שאנחנו מדברים על זה מסביב, ופודקאסט זה היום זה דרך מצוינת, הרי כולם, בואו בינינו. מוזיקאים, לצורך העניין, כולם הכי טוחנים את המוח בסטורי, ומעלים טקסטים, ומעלים זה. פאקינג כך, תוציא את כל האנרגיה שלך על משהו ממוקד, מסודר, עם, עם, עם תכנים מאוד מאוד מסודרים. תבנה את הכל I סביב זה. אני חושב שראיתי ששאנן סטריט עכשיו uh, כימה, עשה פודקאסט חדש, נכון? נכון, נכון. כן, אבל... בסדר, uh, אבל... אבל עדיין פה אנשים דרדל, אנשים דפוקים פה, עזוב אותך, תראה את ההבדל, תמיד אני אומר, בארצות הברית, אתה תראה אנשים לא מוכרים, שרברב שיש לו פודקאסט, ואתה תרא

שיש להם פודקאסטים, ואתה תראה את, איך קוראים לו, לברון ג'יימס יש לו פודקאסט בברבר שופ, שהוא יושב שם חברים ומדברים. למה האנשים האלה לכאורה צריכים פודקאסטים? זאת אומרת, אתה מבין? למה? כי הם מבינים שזה דרך מטורפת לייצר אינגייג'מנט עם הקהל שלהם, עם הבייס שלהם, לחזק את הברנד שלהם. אז אתה רואה כאילו את ההבדל בין ארה״ב. כספי, תמיד אני אומר, הסיבה שכספי לדעתי עשה פודקאסט, כי הוא היה ב-NBA, והוא ק יש לו פודקאסט נוראי, בעיניי, הייתי חייב להוציא את זה. <laughs> סבבה, אגב, ראיתי אותו, גם... תהג את כספי, תהג אותו. אותו, אותו. אותו, אותו. אגב, ראיתי גם איזשהו פוסט שעלה ברשת באיזושהי קבוצה, לא זוכר, של היפ-הופ, אחי, של uh, סטפן לגר, שהוא העלה שם איזה פוסט, שהוא מדבר באוטו, פוסט זועם, כמובן חלק מאיזה פרומושן בטח של משהו, אבל אתה יודע, ה-home כן. כזה, video סלפי, שהוא בוא, הוא אומר, חבר'ה, אתם כל הזמן בראיונות. שואלים אותי את אותן שאלות, כאילו סביב גזענות, איך עליות שחור. כי הוא לא הגיע למיוזיק ביזנס בגלל זה. הוא לא הגיע למיוזיק ביזנס, בדיוק. אבל אתה יודע, הוא מדבר שם על טענות, אתם אף פעם לא שואלים אותי ככה, אתם לא שואלים אותי ככה, ואני מסתכל על זה, אני אומר, תגיד לי, אתה חתכת -חת מטומטם? אם אתה מרים פודקאסט עכשיו, אתה שואל את השאלות, אתה מביא את כולם לתוכן שאתה רוצה לספר, אם אתה מרגיש יכול. שלא מוציאים אותך מספיק החוצה... היום, היום אף אחד לא, אתה לא צריך שאנשים שיראיינו אותך, חוץ מבמיוזיק ביזנס כמובן, אבל אתה לא צריך אנשים שיראיינו אותך, התוכן יכול לבוא מתוככם החוצה, אתם תייצרו את התוכן, אתם תגידו מי אתם ומה אתם. איך אין לכל הכוכבי פה, פה פודקאסט, אחי, סטפן לגר, איך אין לסטטיק ובן אל אחי, זה פינה של פאקינג חמש דקות, במקום זה הם הולכים לשים, אתה uh, יודע, בגלגלצ את הפינה הזאת, אחי, שעשו פרק לפני מאה שנה. לא, אנשים חיים בסרט, אחי, לא, לא מבין את זה. נוע לא יודע. טוב רגע, מי עכשיו מי תעשה מי... רשימת שמות של כל uh, תעשיית המוזיקה בישראל. בטח, אנשים משנים על האף, אחי, אז דורון... מי... מי... רגע, היה לנו, מי אז רק בשביל שתבינו שהדבר הזה אמיתי, הכנו לכם באמת את הטופ 5 earning podcasters, זאת אומרת, חמשת הפודקאסטים שהרוויחו הכי הרבה עד עכשיו ב-2020, והנתון הזה דרך אגב מתייחס לא לרכישות של ספוטיפיי, לא לשת"פים מסחריים מבחוץ, נטו הכנסות מהפודקאסטים. אז עוני, אתה רוצה לעלות את הרשימה? תעלה, תתחיל לרוץ אחי, אנחנו כבר אוכלים להם את הראש. בסדר, כבר... יאללה, תירגע, אני... מה אתה... זה, אז נעשה את זה לא, זריז, אז כמובן הראשון... אני אשתמש על הנוחות של המאזינים שלנו. להפסיק לבלבל את, את השכל ואת הביצים, <laughs> שתוק, תקשיב. <laughs> ג'ו רוגן, אז כמובן <laughs> מקום <laughs> ראשון, <laughs> רוגן, <laughs> רוגן, רוגן מקום ראשון. 30 מיליון דולר, אני מזכיר לכם, לא קשור ליוטיוב, לא קשור לרכישה של ספוטיפיי של 100 מיליון. רבניו, נט, נט רבניו מהפודקאסט, 30 מיליון דולר, הוא הרוויח ב-2020 מלבלבל את השכל בשידור עם וויד עם חברים. Uh, מדובר פה על, קודם כל הוא עדיין מספר אחת בעולם, 190 מיליון דאונלודס uh, בחודש, סטרימינג, מה שנקרא, שזה מדהים, במוצע, כן? בקטנה. כן, דרך אגב, תבינו, ביוטיוב... יש לו קרוב ל-6-7 מיליארד צפיות, כן? שנבין, ביוטיוב של הפודקאסט, אה, לאורך השנים. אה, אז זה רוגן כמובן. אז שתיים, הפודקאסט השני הכי רווחי היום, זה My Favorite Murder. דרך אגב, פודקאסט מאוד מאוד מצליח באמת בארצות הברית. כבר עשו סדרת דוקו עליו, שיצא על בגן אידה דארק, לא יודע אם אתה ראית, של אמזון אה, פריים, לא משנה, משהו מדהים. אה, בקיצור, פודקאסט שמדבר באמת על פרשיות רצח. אה, זה פודקאסט שהגיע, אתה שומע עוני, למצב כזה שאפילו... פענחו פרשיות רצח בארצות הברית, פרשיות ישנות גם מה-70's בזכות הפודקאסט הזה. זה נהיה שם דבר. שמע, מה שמעניין בדבר הזה זה שהתחום שבו, גם יש כזה גם פודקאסטים, גם יש איזה כמה כאלה שהם מצליחים יחסית גם בארץ, הקטע הוא שמדברים על, אתה יודע, הנושא שמדברים שם זה רציחות. רצח, פענוח של רציחות. טרו קריים, כמו שהדוקו טרו קריים ונטפליקס הוא הכי חזק, אז זה טרו קריים פודקאסט, הם אחד הטרנדים הכי חזקים פודקאסטים בארצות הברית. תראה מה, אבל תראה אם אתה זום אאוט כרגיל, כמו שזה, תראה מה אנשים אוהבים לשמוע, אנשים, אני, תקשיב, אני תמיד אהבתי לשמוע על הדברים האלה, ותמיד צחקו עליי בסביבה, אמרו לי, מה הרציחות, מה זה, מה פה, ותראה, בסוף, אני אומר לך, אני מקבל כזאת פצצה, שאני ר אז בקיצר, מי פייבורט מרדר של קרן קילגריף וג'ורג'יה וג'ורג'ה הארדסטארק, סליחה, בקיצר הכניס 15 מיליון דולר השנה, שזה מהמם, 35 מיליון הורדות בחודש, והם עשו 40 פרקים סך הכל, דרך אגב, בשנה שעברה, שזה mm -hmm. אפילו בקושי פחות מפעם בשבוע, כן? זה לא משהו יומי. אז זה השני הכי מרוויח כרגע בארצות הברית, אחרי זה בואו נקפוץ... דייב רמזי, זה דייב רמזי שואו, כן? קומיקאי ידוע, שדרך אגב בא מרדיו מסורתי, ובניגוד לאורדסטיין החליט לקפוץ בזמן לעגלה. מה אתה אומר? כן, כן, לגמרי, לגמרי. בהמשך יש לך את דקס שפרד, שהוא גם קומיקאי... רגע, לא אמרנו את המספרים של דייב רמזי. למה? אמרנו עשרה מיליון. עשרים מיליון דולר, שלוש עשרה מיליון, מאזינים בשבוע. לא יודע אם פה הם אמרו את זה בשבוע, אבל זה קרוב לשישים מיליון בחודש, שזה מטורף. כן, בואו נרוץ, בואו נרוץ. הפודקאסט הבא, יש לכם פודקאסט של דאקס שפרד, שהוא The Unchard, אקספרד. כן, קומיקאי, גם, אבל שוב, יושב, מארח חברים, כמובן כל הסלפס חברים שלו, מארח אותם באולפן, מה היה לו פה? עוד 20 מיליון, 20 מיליון מאזינים מאז השנה הלאונד שלו ב-2018. שים לב שיש לו גם קטע מעניין שאין לאחרים, אתה קולט על הקהל החי, על הלייב? מה? 4000 person, live audience, אתה לא רואה? אה, אשכרה, אשכרה, אשכרה. מטורף, מטורף. זה סוג של טוקשור פודקאסט בי דפינישן. קיצ' הרוויח 9 מיליון דולר, 40 מיליון שקל, לא מתאים לכם ככה בקטנה. על אורחים שהם סלבס. בוא, בוא נשים גם את הדברים על השולחן. בסדר, אבל עוני, יש לך מאות פודקאסטים שהם סלבס, זה לא נכון. אנחנו נדבר בהזדמנות אחרת מה הוא גורם לפודקאסט להיות מצליח. ביל סימונס, זה ביל סימונס פודקאסט, 7 מיליון הרוויח, נכון? והיה בעברו שדרן של ES מה עוד יש פה מעניין? מה עוד מעניין עליו? זהו, 7 מיליון דולר, אבל ביל סימון, כל החבר'ה מרוויחים המון כסף גם במקורות אחרים. רק חשוב להבין, אנחנו, כל הנקודה שלנו הייתה פה להבין, אנחנו דיברנו בעצם על מוניטיזציה ואיך עושים כסף מפודקאסטים, ולהראות שזה לא איזה באז או הייפ חולף, כמו שאנשים מנסים לפעמים לצייר את זה, או שפשוט אין להם כוח להתעמק ולהבין מה זה, אז הם מתעלמים מזה. זהו, חדשנות בשיאה, בשיא תפארתה בשיא תפארתע, וכמו כל... אם שעמם כמו... לכם, ואתם בבית, ולכו תתחילו לעשות פודקאסט, נו, תחילו לבלבל את השכל עם, עם העולם. לגמרי. ועכשיו אני כבר לא זוכר מה רציתי להגיד, אה, וגם מה שרציתי להגיד פה שכמובן, העקביות פה אה, לוקחת חלק גדול, לא ישר מרוויחים מזה בהתחלה, יש תקופה שצריך לעבוד ולעבוד ולעבוד, זה לא שאתה מתחיל פרק, טאק, מקבל. גם אף אחד לא, ו... לא מבטיח לך כלום, אני אגיד לך יותר מזה, אם אתה לא טוב ואין לך פודקאסט מעניין והתוכן מעניין, אתה תישאר עם זה ביד שלך, זאת אומרת זה משחק של, אתה יודע, מי שטוב מנצח, והשוק יגיד לך אם אתה טוב או לא. הטוב ינצח, יאללה, אני חושב ש... It's a rep, מה שנקרא, סגרנו את זה יפה. It's a hip-hop. והטוב ינצח. יפה, חברים, טוב, תמשיכו להגיב לנו פה למטה, אנחנו ממשיכים לענות גם על השידור הזה. תודה שהייתם איתנו, אנחנו הכאפה הדיגיטלית, אני אלון ברק, תהיה נמצא פה חגי. כל הכישורים למטה לפודקאסטים שלנו, לשאר הפרויקטים שלנו, לחיים שלנו פה נמצאים בדיסק של הלייב הזה, אנחנו גם ביוטיוב כמובן, אלון ברק מיוזיק, תיכנסו, תעקבו, תירשמו, דברו איתנו, ואנחנו נתראה מחר בתשע, אה חאג'? בטח, יאללה, יאללה. ביי. יאללה, stay safe, צאו ביי.